Hello, Europa, jag heter Paul. Rega, väntlat. Hej, hello. Hello, shalom. Hello, så va? Jag heter. Jag heter. Hashem Sheli. Hashem Sheli. Ja, זה אומר אני, I. Jo. והתר זה שם, name. אז רגע, מה אמרתי עכשיו? Hello, יו התר, פול, יו התר. שם שלי, שלום, השם שלי. אמרת עכשיו, קוראים לך פול. מתה, היי, אנשי... Hello, יולפה. יולפה זה אומר פל, כאילו חברים, מכרים. הבנתי, חברים. היי חברים. קוראים לי פול. סבבה, אז אני רוצה להגיד יוב. הלו, איך אמרת? הלו, יו התר פול. הלו, יו התר מיכל. יא. סבבה. ואז מה אומרים? היום אנחנו הולכים ללמוד שוודית. אז דוגן ויגון, נסקווה, נלם, נעדי סוונסקה. אז כמו שהבנתם, היום אנחנו עומדים ללמוד שוודית. טל, איך אפשר להגדיר אותך? מה אפשר להגדיר אותי? שוודי? כן. כן. ומי שלא מכיר אותו, הוא הופיע כבר בכמה סרטונים שלי, הוא החבר הכי טוב שלי. וכן, אז היום הוא ילמד אתכם שוודית. חשבתי שזה יכול, יותר נכון, הוא חשב שזה יכול להיות מגניב. וזהו, אז לי ממש קשה עם זה, הוא יותר מבין בזה. אז אתה יכול ללמד אותי ככה כמה מילים, אותנו? שור. אוקיי, ויסט. It's mean show. מה זה? ויסט זה אומר ברור. ברור, yes, ברור שהוא יכול. כמו המילה obviously. כמו באנגלית, obviously, סבבה. אוקיי, אז בואו נתחיל. היי, יו התר פול, שזה כבר למדנו. עכשיו, ואת התר דו, מה השם שלך? היי, יו התר מיכל. מה את? אני שואל אותך, ואת התר דו. ואת עונה לי, יו התר מיכל. יו התר מיכל. אני אומרת לו, קוראים לי מיכל. הוא שאל אותי איך קוראים לי. יא. ואז אני עונה לו, סבבה. זה מזכיר לי ערבית כזה, שו איסמק, איסמי מיכל. קרוב אבל קצת צפונה. כן, לגמרי. הלו מיכל. הלו מיכל. הור מורדו. מה שלומך? הור מורדו. מר דו. שלומך. הר זה איך, ומר דו, שלומך. מה קורה איתך? אז איך אני עונה לך ששלומי בסדר? שלומך בסדר? אוקיי. יושבין ברא. יושבין ברא. זה יש מקום חזייה. שוין. שוין זה אומר אני מרגישה טוב. אז יושבין? שוין. שוין. כן, שוין ברא. ברא, זה טוב. ברא. כן, את רק צריכה להדגיש אותה. רייש, ברא. ברא, ברא. כן, כמעט. סבבה. ואם אני מרגישה חרה? יושבין, ני ברא. יושבין, ני ברא, שזה כאילו לא טוב. ני ברא. סבבה. יא. אבל אם את רוצה, את גם יכולה להגיד יו אינט ברא. יו אינט ברא. או ניי ברא, או אינטה ברא. זה אפילו מזכיר לי רוסית. כן. טוב. כמעט. סבבה. מה עוד אנחנו יכולים ללמד אותך? אתה יודע להגיד, אני אוהבת אותך. המילה אהובה כלפי כולם. יואלס כדי. יואלס כדי. דואלס כדום. שזה אתה אוהב אותו. אתה אוהב אותו. איך אני אומרת לצופים? אני אוהבת אתכם. אתכם. אני אוהבת אתכם. יואלס כדי. די זה אותך או אתכם. אתכם אפשר להגיד דיים. יואלס כדי. יואלס כדיים. יואלס כדיים. לינדוף רושטור, הסוונסקה. את מבינה שוודית. אז איך אומרים את זה? אני מבינה שוודית. דו. דו. את. כן. כן.
Forstora, the I am understanding. Svenska. Svenska. Svedית. Svenska. Jo. Jo זה כן. Jo זה כן. Nei זה לא. Inte זה כמו שתגיד I do not. Don't, do not, משהו כזה. קשה לתרגם כל כך משוודת לעברית, אבל... זה. אז איך אומרים? אני בת 20. יאור שוורגן. יאור שוורגן. שוורגן זה 20. כן. אני בת ה-20. אני בשנת ה-20 לחיים שלי. ואני רוצה לשאול אותך, טל, בן כמה אתה? כאילו פול, שזה השם השני שלו. יאור שוורגן. איך? יאור. יאור. שוורגן. יאור שוורגן. סבבה. שוורגן, אני בן ה-20. שפה באמת קשה, שאני בחיים לא אצליח לקלוט אותה מהר. שזה נשמע טוב. עכשיו אנחנו נגיד לצופים שלנו, טאק סומיקט. טאק סומיקט. תודה רבה. תודה רבה. ואתה רוצה להשאיר יום הולדת ל... יש מלא צופים שאומרים לי שיש להם יום הולדת. ואני רוצה להגיד להם מזל טוב בשוודית. אוקיי, בוא נשיר. איך? השיר הולך ככה. שיר מאוד לא משמח אם שרים אותו למישהו, אבל זה נחמד לשיר אותו. יומי הן הלבה, יומי הן הלבה, יומי הן הלבה, ותהון טור-טור. יביסקה הלבה, יביסקה הלבה, יביסקה הלבה, ותהון טור-טור. שזה אומר, הוא יחיה, כן הוא יחיה איתנו, כן, הוא יחיה איתנו. He will shall live with us until 100 years ago. סורי, אני פשוט לא יודע איך להגיד. אהבתי, אהבתי. אבל כן, הוא יחיה איתנו, כן, הוא יחיה איתנו עד 120, עד 100 שנים. זהו, לשוודים זה מספיק 100 שנה. סבבה, אז שיהיה לכם מזל טוב למי שיש יום הולדת. וכמו שאמרנו כבר, תודה רבה. מקווים שנהניתם מהסרטון, וזהו, אז שיהיה לכם יום נפלא. יש, אתה יודע איך אומרים אולי, שיהיה לך יום נעים, או לא יודעת מה, טעים, או... גוד דוג. איך? גוד דוגן. גוד דוגן. יום טוב. סבבה, גוד דוגן. יום טוב שיהיה לכם. ביי. גוד דוגן דיי. איך אומרים להתראות? ביי. ביי.